שלום לכולכם, שמי סימונה לאבר, מנהלת ובעלת מסעדת לאב בר מיוזיק, מסעדת אירועים קטנה באשקלון, מסעדה אינטימית לאירועים קטנים. אנחנו עורכים בעיקר בר מצוות, בת מצוות, ימי הולדת, ועדי עובדים, חינות, בריתות, מסיבות הפתעה, הצעות נישואים, מ-30 עד 140 איש. אין הרבה מקומות כאלה באשקלון. יש תאורה והגברה מקצועיים, יש די-ג'יים של המקום שעובדים איתנו. המחיר מתאים לכל כיס. אנו מגישים במסעדה מנות אישיות, כשרות רבנות אשקלון, אופציה לכשרות בדץ. נשמח לארח אתכם אצלנו, לתת לכם שירות אדיב ומקצועי. נתראה בשמחות. להתראות.